שהוא יחלק את השמן לשמונה, וכל לילה הוא ידליק קצת, וככה יהיה לו כל לילה מצוות נר חנוכה. אומר מרן הרב עובדיה שיש בספר נטע סורק, הוא רצה להביא ראיה שיחלק את זה לשמונה. למה? בית יוסף שואל, למה אנחנו עושים את חנוכה שמונה ימים? הרי בלילה הראשון היה להם שמן, אחר כך בשבעת הימים היה להם נס, אבל בלילה הראשון היה להם שמן, אז מה אתה עושה שמונה ימים? מה זה שמונה ימים? הלילה הראשון לא היה נס, בשאר הלילות היה נס, זה בסדר, תדליק. אבל למה אתה עושה שמונה ימים? מתרץ הבית יוסף ואומר, אחד התירוצים, אומר שלושה תירוצים, אחד התירוצים אומר הבית יוסף, הם חילקו את השמן לשמונה חלקים כבר בלילה הראשון. כבר בלילה הראשון חילקו את השמן לשמונה חלקים. למה? הם עשו חשבון שיש להם פח שמן אחד שמספיק ליום אחד, עד שילכו לחלקו של אשר ויכינו שמן ויבואו בחזרה, ייקח להם שמונה ימים. אז הם אמרו, אם ככה מה נעשה? חילקו את השמן לשמונה חלקים, אחר כך נהיה להם נס, ובאמת זה דלק כל הלילה. אבל הם לא ידעו שיהיה להם נס, הם לא ידעו שלהם, אז מה הם הבינו באבא אמינא שלהם כשהם חילקו את השמן? בדיוק הנידון שלנו, כשיש לך ברירה להדליק לילה אחד ואחר כך אתה לא יכול להדליק, או לחלק את השמן הזה לשמונה חלקים ולהדליק כל לילה, תחלק לשמונה חלקים, אולי גם לך יהיה נס, אבל תחלק לשמונה חלקים. ככה הוא רוצה להוכיח, ויש גם עוד אחרונים שאומרים את זה. מרן הרב עובדיה דוחה את זה, הוא אומר, מה אתם מביא ראיה משמה? שמה זה היה תקופה שכולם היו מסובבים בניסים ונפלאות, כל הזמן היה שם ניסים ונפלאות, כמו שאנחנו אומרים, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד דעתיים ורושמים ביד צדיקים ותמים ביד תאורים, היה להם כאלה ניסים ונפלאות. בית המקדש היה שם עשרה ניסים בכל יום, זה היה, איך אומרים, לחם חוקם, אז הם ידעו מה הדליקו הלילה, זה ידלק כל הלילה, הם יכלו לסמוך על הנס, לכן הם חילקו את זה לשמונה חלקים. אבל אתה, מה אתה מחלק את שמונה חלקים? עכשיו יש לך מצווה, תדליק הלילה חצי שעה, מחר לא יהיה לך שמן, אנוס, רחמנא פטרי, מה אתה פשעת? אין לך שמן, נו מה אתה יכול לעשות? אין שמן, אין שמן. אבל למה תפסיד גם את המצווה של הלילה? לפחות הלילה יש לך שמן לחצי שעה, תשים שמן לחצי שעה, תדליק אותו, וזהו, תצא ידי חובה. מחר בלילה, השם יזמן לך שמן, תדליק, לא יזמן לך שמן, מה נעשה? אנוס, רחמנא פטרי, כך פוסק הרב, זה המסקנה של הרב. שאם יש לך שמן לחצי שעה והברירה בידך, רבי עובדיה אתה איתנו? זה רק הקדמה לשאלה. ועכשיו אתה יכול להדליק הלילה או לחלק את זה לשמונה חלקים, אומר הרב עובדיה, תדליק הלילה, תקיים את המצווה, בשאר הימים אנוס רחמנא פטרי. בסדר, אני שואל שאלה, אדם בא אליך בלילה הראשון ואומר לך, אני יש לי הלילה שמן ל-20 דקות, אין לי שמן לחצי שעה, אין לי שמן לחצי שעה. מה עכשיו אתה אומר לאדם הזה לעשות? אתה אומר לו, תדליק הלילה 20 דקות, מחר בלילה לא יהיה לך, לא יהיה לך? או שנגיד לו, לא, אתה בטח תחלק את השמן לשמונה חלקים. הבנתם את השאלה? אפילו לילה אחד אין לו. לא, אתה עושה לי כן, שמעת את השאלה, אבל הבנת את השאלה, תסביר, מה הצדדים? מה זה שונה ממה שהרב אמר? בכל מקרה אין לו שמן בשיעור. השלם ידליק שמונה נרות ל-4 דקות, או נר אחד ו-20 דקות. יפה. בשלמה בנידון של הרב, אז לפחות הלילה הוא יקיים את המצווה. יש לו שמן לחצי שעה, אז הוא יקיים את המצווה. מה יהיה בשאר הלילות? אנוס. אבל בנידון שלנו, שכל השמן שיש לו זה רק ל-20 דקות, וגם הלילה לא יקיים את המצווה, אז למה שהוא נגיד לו, תחלק את זה לשמונה חלקים? ממילא גם הלילה אתה לא מקיים את המצווה. אז לפחות, יהיה לך לשמונה חלקים. מה זה יותר, מה זה פחות? אנחנו יכולים לקבוע מידה של פרסום מניסה? אני יכול לקבוע מידה של פרסום מניסה? שלוש דקות. אבל אתה יכול לברך על זה? לא יכול לברך על זה, גמרנו. אז למה שתפסיד בשאר הלילות? הפוך, אם אתה כבר דואג לפרסום מניסה, שיהיה פרסום מניסה שמונה ימים. מה יותר טוב, לעשות פרסום מניסה לילה עד 20 דקות, שממילא אתה לא יכול לברך על זה, או לעשות פרסום מניסה שמונה ימים, כל יום 4 דקות. אבל אין לך פרסום מניסה שמונה ימים. הרב, לפי דעת הפוסקים שאומרים שאם אין לך, אם הגעת 25 דקות אחרי הזמן, חצי שעה, תדליק לך 5 דקות. אנחנו נדבר על זה, אנחנו נדבר על זה.
אבל מה, מה, כן יכול לקיים את זה. מה אתם אומרים? לדעת מרן הרב עובדיה, מה הוא יעשה האדם הזה? מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה. לא נכון, אתה לא צודק. אתה לא צודק, יש נפקא מינה גדולה. מרן הרב עובדיה מביא בחזון עובדיה של חנוכה בדף סמכבב, בדף קי"ב ובדף קמ"ד, הוא מביא קרוב לשמונה ראשונים שלומדים בגמרא שאין שיעור לשמן של נר חנוכה. אין שיעור. אפילו דקה. אפילו תדליק דקה אחת אתה מקיים את המצווה. עכשיו, לפי הראשונים האלה, תשאל אותה מה הוא צריך לעשות, תגיד לך מה השאלה בכלל. ודאי שיחלק. מה זאת אומרת? בכלל אין שאלה. לשיטתם ודאי שתחלק. אפילו אם אתה לא תלמד מהתירוץ של בית יוסף. הוא אומר לך מה פירוש, אתה מקיים בשלוש דקות, אתה מקיים מצווה, אז אין לי בעיה. אז עכשיו אתה שואל אותי, יש לי שמן ל-20 דקות ובשאר הימים אני לא אדליק בכלל. הוא אומר, מה, אתה פושע? מה זאת אומרת? אתה הרי אין לך שיעור לשמן, ואתה עכשיו הולך ומדליק 20 דקות, שורף את כל השמן. מה עם שאר הימים? אין לי. מה זה אין לך? היה לך ושרפת את זה. למה שרפת את זה? הרי לשיטתנו, אין שיעור לזמן. אתה תדליק כל הלילה 3 דקות, אשריך ואשרי חלקך. אתה מדליק מצוין. אז לפי השיטות האלה, זה שמונה ראשונים. זה הגאות מימוניות, זה רבנו תם, זה רי, הרעביה, אור זרוע, גדולי הראשונים, הם אומרים את זה. לפי שיטתם אתה מקיים את המצווה מצוין. אז אם ככה, למה שנגיד לו שידליק הלילה? בשלמה בדוגמה של מרן הרב עובדיה, טוב, מרן פסק כמו הריף והרמב״ם, שהזמן הוא חצי שעה, ויש לך שמן לחצי שעה, אמרנו, תקיים את המצווה, תרצה ידו חובה, לא יהיה לך שמן אחר כך, לא יהיה לך. אבל במקרה שכל השמן שיש לך זה רק ל-20 דקות, שממילא אליבא דעריף והרמב״ם אתה לא מקיים את המצווה, אז למה שלא תחלק את זה לשאר הלילות, וכל לילה תדליק ותקיים את המצווה? נכון, לברך לא תוכל לברך, כי ספק ברכות להקל, אבל אחרי הכל, אתה יכול לקיים את המצווה כל לילה, ולשיטת כל הראשונים האלה, אתה מקיים פרסום מניסה. בסדר? טוב, זה רק היה מאמר מוסגר, עד שהמקליט הגיע. עכשיו אנחנו נתחיל את השיעור, רבותיי. אומר הרמב״ם, בתקופת בית שני גזרו מלכי יוון גזרות על ישראל וביטלו אותם מדתם ולא הניחום לעסוק בתורה ובמצוות ולחצום לחץ גדול ופשטו ידיהם בממונם ובבנותיהם. היו רשעים כאלה, הציקו לעם ישראל ונכנסו להיכל ופרצו בו פרצות וטימאו הטהרות והיה צר להם מאוד לישראל מפניהם. עשו להם צרות צורות, מרירו להם את החיים. למה? שימירו את דתם. זה היה הכוונה שלהם, שימירו את דתם, שיהיו כמוהם, עובדי עבודה זרה. עד שרחם עליהם השם אלוהי אבותינו והצילם מידם וגברו בני חשמונאי הכהנים הגדולים והרגום והושיעו את ישראל מידם והעמידו מלך מהכהנים וחזרה המלכות לישראל ונמשכה יותר מ-200 שנה עד לחורבן בית שני. וכשגברו ישראל על אויביהם ואיבדו, היה זה ביום כ"ה בכסלו, ונכנסו להיכל ולא מצאו שמן טהור להדליק המנורה בבית המקדש אלא פח אחד של שמן שלא היה בו להדליק אלא יום אחד בלבד, ונעשה בו נס והדליקו ממנו 8 ימים עד שקדשו זיתים והוציאו שמן טהור. מפני זה התקינו רבותינו שבדור ההוא שיהיו 8 ימים אלו החל מיום כ"ה בכסלו והלאה ימי שמחה והלל, ומדליקים בהם הנרות בכל לילה משמונת הלילות לפרסם את הנס ולגלותו, וימים אלו נקראים חנוכה. כל זה לשון הרמב״ם. ופה רבותיי נשאלת שאלה גדולה, מה הרמב״ם כותב לנו פה? הוא כותב לנו את ההיסטוריה, מה היה, מה קרה, מה נהיה, מה היו המאורעות ואיך קרה הנס של חנוכה, ואחר כך הוא אומר שמפני זה תקנו חכמים שידליקו נרות בפתחי הבתים בכל הלילה מלילות החנוכה. אני לא מבין, הרמב״ם נהיה ספר היסטוריה? מה הולך כאן? אתה, כל הלכה שהרמב״ם כותב, הוא נותן רקע,
הוא אומר מה היה ומה קרה ולמה חכמים תקנו ועשו, אומר אדוני זה ההלכה, זהו, אתה רוצה ללמוד למה? איך תלמד גמרא? מה עכשיו אתה מספר לי סיפורים? ומה זה, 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 הרוב זה היסטוריה, אני מדבר לך מה קרה, זה לא, הרמב״ם זה ספר הלכות, זה לא ספר היסטוריה, מה עכשיו הרמב״ם פה טרח כל כך להאריך, להאריך, לפרש את העניין, מה קרה ומה היה ומה נהיה? התשובה היא רבותיי, כתובה ברמב״ם עצמו, אומר הרמב״ם, חכמים תקנו לנו להדליק את הנר כדי לפרסם את הנס. אם אתה לא יודע מה היה הנס, מה אתה מדליק את הנר? כל העניין של להדליק את הנר זה היה פרסום מניסה, לפרסם את הנס. עכשיו אתה שואל את האדם, מה אתה עושה? הוא אומר מדליק נר, למה? פרסום מניסה. מה היה הניסה? הוא אומר, באמת אני לא יודע. אז איזה פרסום מניסה עשית? איך אתה מפרסם נס אתה לא יודע מה הנס? לכן הרמב״ם טרח להסביר את העניין, כי זה חלק מההלכה, בדיוק, זה חלק מההלכה. כי אתה אומר שכל העניין היה, כל העניין של הדקת הנר היה בשביל לפרסם את הנס. אם אתה לא יודע מה הנס, מה יש לך, את מה אתה מפרסם? לכן טרח הרמב״ם להאריך בלשונו ולתאר לנו את הרקע של מה שקרה לעם ישראל באותה תקופה, כדי שנבין מה היה הנס, מה היה גודל הנס, ולפי זה אנחנו מבינים מה אנחנו עושים כשמדליקים את הנרות בפתחי הבתים בליל החנוכה. כמה נרות אדם צריך להדליק בימי החנוכה? מצד הדין מספיק שהיה מדליק אדם נר אחד בפתח הבית בכל יום, מקיים את המצווה כמו עיקר הדין. אבל הגמרא אומרת שיש במצווה הזאת מהדרין, ויש מהדרין מן המהדרין. אנחנו נוהגים כמו שכותב הרמב״ם, כמהדרין מן המהדרין. מה זה מהדרין מן המהדרין? שמדליקים חנוכיה ובכל לילה מוסיפים בה עוד נר ועוד נר ועוד נר. בלילה הראשון מדליקים נר אחד, בלילה השני שתי נרות, בלילה השלישי שלוש, בלילה הרביעי ארבע, וככה מוסיף והולך עד שבלילה האחרון מדליק שמונה נרות. ויש לנו את השמש, תלו את השמש בה, שאם בטעות אדם משתמש לאור החנוכיה, נתלה לומר שהוא ישתמש באור השמש ולא בנרות שהם קודש, לכן שמים את השמש בצד. אבל מספר הנרות מתחיל בלילה הראשון בנר אחד, בלילה השני שתיים, בלילה השני שלוש, לכן זה הדרך, בכל לילה מוסיף והולך, כך מנהג הספרדים. האשכנזים הוסיפו עוד קצת, שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק חנוכיה בפני עצמו, ובחנוכיה שלו ובכל לילה מוסיף והולך, כך מנהג האשכנזים. אז אנחנו, כל אחד נוהג כמנהג אבותיו. הספרדים נוהגים כמנהג אבותינו. מה עושה אבותינו? מדליק ראש המשפחה חנוכיה אחת, ובכל לילה מוסיף והולך עוד נר. בני אשכנז נהגו שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק חנוכיה לעצמו, ובכל לילה ולילה מוסיף בחנוכיה שלו את הנר, וככה מקיימים את המצווה של פרסומי ניסה. חז"ל אומרים שהמצווה הזאת של פרסומי ניסה היא גדולה וחביבה מאוד, ולכן אדם צריך לעשות כל מאמץ לקיים את המצווה של הדלקת הנרות בכל לילה ולילה מימי החנוכה, לא יאבד אפילו לילה אחד, כיוון שזו מצווה מאוד חשובה לפרסם את הניסים ונפלאות שעושה לנו הקדוש ברוך הוא. איפה צריכים לשים את החנוכיה? הגמרא אומרת, אם היה לך פתח הבית הפונה לרשות הרבים, אתה צריך לשים את זה על פתח הבית, כדי שבני רשות הרבים שעוברים ושווים יראו את החנוכיה ויהיה לך פרסום הנס. אם יש לך חצר לפני הבית, אז יש פתח לחצר, מניח את החנוכיה בפתח החצר הפונה לרשות הרבים, כמה שיותר קרוב לרשות הרבים, שעוברים ושווים יראו את החנוכיה. מה יהיה אם אדם דר בעלייה? מה זה עלייה? הוא גר בקומה שנייה, גר בקומה שלישית, איפה מניח את החנוכיה? מניח את החנוכיה בחלון הפונה לרשות הרבים, כדי שבני רשות הרבים שעוברים ושווים הם יוכלו לראות את החנוכיה ויהיה פרסום מניסה בפניהם. אז זה שלוש מקומות שיש לנו.
מי שגר בקומה ראשונה, גר בבית פרטי, אז יש לו פתח הפונה לרשות הרבים, מדליק מפתח הבית מבחוץ, הפונה לרשות הרבים. יש לו חצר לפני הבית, מדליק בפתח החצר הפונה לרשות הרבים, לפרסם את הנס בשבילם. יש לו, הוא גר בקומות, הוא גר בקומה שנייה, שלישית, אז מדליק בחלון הפונה לרשות הרבים. אומרת הגמרא, ובזמן הסכנה מניחו על שולחנו ודיו. אם חס ושלום נמצאים בין הגויים ויש סכנה, הגמרא אומרת שהיה תקופה שגזרו עליהם שאסור להדליק נרות בכלל, אסור לך להדליק נרות, מי שמדליק נרות מסכן את החיים שלו, אז מה עכשיו אדם ידליק נרות לסכן את עצמו? לא, אז אמרו חכמים, אם זה שעת הסכנה, שים את זה על השולחן בבית, תעשה פרסום מניסה לבני הבית, אל תדליק את זה בחוץ. וככה גם היום יש מקומות בחוץ לארץ שלא להתגרות בגויים. אם אתה רואה שזה מפריע להם, אתה רואה שזה מנקר להם את העיניים, אתה רואה שזה עושה להם בעיות, תדליק בפנים. אפילו בזמנו של הבן שחי, שהם היו בבגדד, היו ביחסים טובים עם השכנים שלהם, אומר הבן שחי, הם נהגו להדליק את החנוכיה בתוך הבית. אתה לא יודע מה, פתאום איזה גוי יקבל איזה שגעון, זה יפריע לו, לא יודע מה, מדליקים בתוך הבית. יש היום מדינות בחוץ הארץ, בעולם, בכל מיני מקומות, אין להם בעיה עם היהודים. תלכו אצלהם להבדיל אלף הבדלות, בכל המקומות הציבוריים, בבנקים, בכל המשרדים, שמים עץ של השם ירחם על עמו ישראל, שמים את הסבא הזקן שאף פעם לא מביא להם מתנות, ושמים את החנוכיה. הכל שמים ביחד. אור וחושך משמשים בחרבוביה. שמים, למה? כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אתה רוצה ללכת לסבא שיביא לך, תחלום, הוא לא יביא לך. אתה רוצה להדליק חנוכיה, תדליק. אתה רוצה לשים את העץ? מעניין, רבי יונתן, הם פעם היו שמים עץ אמיתי, עכשיו שמים עץ מפלסטיק. לא יוצא בזה ידי חובה, עץ מפלסטיק, לא יוצא ידי חובה. אבל הם שמים אותו, פלסטיק שמים גם כן. זהו, מה אלה השם הרחם על עבו ישראל? הכל בלבולים. אבל בכל אופן, הם שמים, למה? הוא אומר, תעשה כל אחד מה שהוא מבין שיעשה. טוב, זה באמריקה, זה עוד בסדר. אבל יש מקומות, השם מרחם. הם לא יודעים לך לשים שם חנוכיה. כל אחד יודע איפה הוא גר, מכיר את הסביבה שלו, יודע איפה הוא נמצא. אנחנו פה, ברוך השם, בארץ ישראל. יש למישהו בעיה להדליק את החנוכיה בפתח הבית? יש למישהו בעיה לשים את זה בפתח החצר הפונה לרשות הרבים? מה? אשריך ואשרי חלקך, זכית, שים, תפרסם את זה לרשות הרבים. אתה גר בקומה, שים את זה בחלון הפונה לרשות הרבים. רבותיי, הרבה אנשים טועים בזה. אתה שואל אותו, איפה אתה מדליק את החנוכיה? בשולחן בסלון? בשולחן בסלון? למה בשולחן בסלון? לא כבוד הרב, מחילה. אני זוכר מאז שהייתי קטן, ככה אמרה לנו הגננת, ששמים את החנוכיה בשולחן בסלון, אוכלים ליד זה סופגניות, וסובבים ליד זה סביבונים. אם אני אדליק את זה בחוץ, מה אתה רוצה לעמוד בחוץ אחד של סופגניות? איפה נסובב את הסביבונים? מה זה בחוץ? מה נעמוד שם בקור הזה? מדליקים את זה בבית, מה? ככה אנחנו נוהגים. האמת שהוא צודק, כי הגמרא אומרת שמי אביי ורבא ואילך הלכה כבתראי, הלכה כמו האחרונים. עכשיו מי יותר בתראי? הגננת או מרן? הגננת היא אחרי מרן. אז אם הגננת פסקה לשים על השולחן ומרן פסק לשים בפתח הבית, איפה הולכים? אחרי הגננת, הלכה כבתראי. תגיד, אתה מטומטם? מה אתה עושה? על שולחן ארוך אומר לך לשים את זה בית חבת ובשלית הרבים, מה אתה שם את זה על שולחן בסלון? אומר כבוד הרב, אז איפה נאכל את הסופגניות? אדוני, את החנוכיה מדליקים לפרסם את הנס לבני רשות הרבים, ואתה רוצה לאכול סופגניות? תאכל בבית שלך סופגניות, רוצה לאכול סביבונים? תסתובב עם הסביבון ביחד. מה זה קשור? לא, זה לא אווירה, כבוד הרב, זה לא אווירה. אין בעיה, אתה רוצה אווירה? אין בעיה. תביא עוד חנוכיה, שים אותה על השולחן בסלון, תדליק נר לרבי מאיר בעל הנס, לרבי שמעון בר יוחאי, לרבי עקיבא, לכל הצדיקים, תשב לידם בכל סופגניות, אין לי בעיה. אבל את החנוכיה צריכים להדליק במקום שמפרסם את הנס לבני רשות הרבים. זה המקום של החנוכיה. ואם אתה גר בקומה, תדליק את זה בחלון הפונה לרשות הרבים. הוא אומר מה? חלון הפונה לרשות הרבים זה בחדר שינה. מה, אני אדליק שמה? כן, שמה תדליק. שוב, מי קשר אותך לסלון? אני לא מבין איך הגעת לזה בכלל. אתה צריך להדליק בחלון שמפרסם את הנס הכי הרבה לבני רשות הרבים. זה המקום של הדלקת החנוכיה.
אתה רוצה שיהיה לך הרגשה, אתה רוצה כל מיני דברים, אין בעיה. שים עוד חנוכיה בשולחן, תדליק נרות לצדיקים, שב ליד זה, תאכל סופגניות, תאכל ספינג'ים, תאכל לא יודע מה, תעשה, תסובב סביונים, מה שאתה רוצה. אבל את החנוכיה צריך להדליק במקום הנכון, איפה שתקנו חכמים, שם תקנו להדליק את הנרות, שם אתה צריך לפרסם את הנס לבני רשות הרבים. ופה, ברוך השם, בארץ ישראל, אין לנו בעיה עם זה, כל אחד יכול להדליק, או בבית הבית, או בבית החצר בבני רשות הרבים, או בחלון בבני רשות הרבים, כל אחד יבדוק אצלו בבית, איפה הוא מפרסם את הנס הכי הרבה לאלה שמסובבים ברשות הרבים, שם הוא צריך להדליק את החנוכיה. כמובן, רבותיי, כשאתה מדליק בתוך הבית, בחלון בבני רשות הרבים, כל שכן, אם זה באחד החדרי שינה, תבדוק טוב, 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 שלא יבוא לידי סכנה, שלא יהיה שם וילונות, שלא יהיה שם דברים דליקים, שהחנוכיה עומדת יציבה, שאין בעיות. רבותיי, צריכים להיזהר מאוד מאוד, בעיקר בחנוכיות של הילדים. הילדים עושים להם בגן כל מיני חנוכיות, הגננת היא לא למדה בטיחות, היא למדה לעשות חנוכיות יפות. אז היא כל מיני פקקים, כל מיני לא יודע מה, אוספת מכל מיני מקומות, כל מיני עצים, כל מיני זה, מכינה להם חנוכיה. איזה נרות שמים שם? נרות צבעונים כאלה כמו עפרונות, מדליקים בהם. זה, בלילה הראשון אין בעיה, הוא דולק יפה, והשמש לידו גם דולק יפה. בלילה השני, השלישי, קושי כן, בלילה החמישי, השלישי, כבר נהיה לך הרבה נרות אחד ליד השני, פתאום באמצע התורה אחד עושה מודים דרבנן לשני, מודים אנחנו לך, נופלים אחד לשני, סכנת נפשות. מה סכנת נפשות, רבותיי? החנוכיות האלה מסוכנות מאוד. תמיד תשימו מתחתיהם מגע של מתכת, אל תשימו אותם סתם ככה בכל מיני מקומות. זה מסוכן מאוד, החנוכיות האלה מסוכנות. תהיו כל הזמן עם עין פקוחה, תתנו לילדים להדליק, הילד צריך להיות שמח, הילדה הלכה לגן, הביאה חנוכיה, תתנו לה שתהיה שמחה, שתדליק, אבל תהיו עם עין פקוחה, רבותיי. השם מרחם על עמו ישראל, ראיתם מה קורה? השם מצילנו משריפות, זה דברים נוראים. שריפה זה דבר נורא, זה תוך שניות, אתה לא מבין אפילו איך, באיזה מהירות זה יכול, חס ושלום זה יכול להתפשט. לכן צריכים להיות מאוד מאוד זהירים. מדליקים נרות חנוכה, איפה שאתה לא מדליק, וכל שכן החנוכיות של הילדים, תבדוק טוב טוב מה יש מסביב, תראה איפה זה עומד, תסתכל שזה יציב, תראה שזה לא עלול ליפול, שלא יכול לקרוא כל מיני תקלות, חס ושלום. צריכים להיזהר שלא יבואו לידי סכנה, זה ברור. אבל מצד שני, צריכים להדליק את החנוכיה במקום שתקנו חכמים. אפילו אם יש איזה אומר, כבוד הרב, מה, אני כבר 20 שנה אני מדליק פה. אז 20 שנה טעית, אתה רוצה לטעות עוד 20 שנה? אז לפחות עכשיו תתקן את זה. תתקן, תבדוק איפה באמת הבית שלך עומד, ואיפה יפרסם את הנס הכי הרבה לבני רשות הרבים, שם תדליק. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, שאם אתה גר במקום גבוה, ברגע שהמקום שאתה נמצא בו יותר גבוה מהמקום שבני אדם עוברים ושווים, יותר מ-20 אמה, זה 10 מטר, יותר מ-10 מטר, כבר לא שלטה בעינה. אדם נורמלי הולך בדרך, העין שלו מסתכלת עד 10 מטר גובה הוא רואה. יותר מ-10 מטר זה רק אחד שהולך ככה, בעננים הראש שלו. מי הולך ככה? שהוא גם נורמלי. הולכים עם הראש שלהם למעלה. יותר מ-10 מטר, אומרת הגמרא, לא שלטה עינה. לא שלטה עינה, מה שייך בזה פרסום וניסה? אז מה יעשה אדם באמת שגר בקומה גבוהה? בן אדם קר בקומה 12. שאתה אומר לו, תגיד, אתה יותר מ-10 מטר מזה? הוא אומר, אני כבר בתוך עננים. יש בניינים היום 18 קומות. נמצאים למעלה למעלה, קרובים לקדוש ברוך הוא. בטח שלא רואים מלמטה. אומר הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, וכך כותב הרב ווזנר, מרן הרב עובדיה, הרבה אחרונים אומרים, כמו שהבניין שלך גבוה, בדרך כלל יש גם בניינים אחרים גבוהים לפניך. לא בונים בניין אחד לבד גבוה, בונים גוש של בניינים, שם גם הבניינים גבוהים. אומר הרב, אז אתה תדליק בחלון הפונה לחלונות של השכנים ממולך. הם בגובה שלך פחות או יותר. אז אתה מדליק שם בחלון, הם באים לחלונות שלהם, למרפסת שלהם, הם רואים את החנוכיה שלך דולקת, אתה מפרסם את הנס
לבני רשות הרבים. איזה רשות הרבים? לא אלה שולחים למטה, אלה שגרים כמוך בקומות הגבוהות, שמה אתה מפרסם את הנס לפניהם. אז כל אחד גם כן שגר בקומה גבוהה יבדוק איפה החלון שפונה להכי הרבה בניינים, להכי הרבה חלונות אחרים של השכנים, ושמה ימקם את החנוכיה שלו וידליק אותה, יקיים את המצווה של הפרסום מניסה, בזה שהוא מפרסם את הנס לאנשים השכנים שגרים ממולו, פחות או יותר בקומה שהוא גר, הם רואים את החנוכיה שלו, שמה הוא מפרסם את הנס לבני רשות הרבים. אז לכן תשימו לב רבותיי, איפה נמצא את החנוכיה. באיזה גובה מהרצפה שאתה עומד תדליק את החנוכיה? חכמים אמרו שלכתחילה מצווה להדליק את החנוכיה פחות מ10 טפחים, פחות מ-80 סנטימטר. תדליק את החנוכיה פחות מ-80 סנטימטר. למה? בזמנם, הרי איך היו מאירים את הבית? היו שמים נרות על השולחן, מאירים את הבית. עכשיו, אם אתה תשים את החנוכיה בגובה שנמצא בגובה של השולחן ומעלה, זה לא יראה שזה בא לפרסם את הנס. זה נראה כאילו ידקת עוד נר להאיר את הבית. אז כשאתה מדליק את זה נמוך, כל אחד אומר, למה הנר הזה כל כך נמוך? הוא אומר, לא, זה פרסום הניסה, זה לא נר להאיר את הבית. זה נר של חנוכה, זה בא לפרסם את הנס. לכן חכמים תקנו שנר חנוכה למטה מ10 טפחים, לכתחילה, למטה מ10 טפחים. הבן איש חי כותב שלפי הקבלה, 7 טפחים. כל טפח 8 סנטימטר, כמה זה 7 טפחים? כמה? 56 סנטימטר. אז עכשיו בא אליך יהודי, בא אליך יהודי ושואל אותך, אני הולך עכשיו לנגר להכין איזה שרפרף, איזה שולחן קטן, כדי לשים עליו את החנוכיה. מה הגובה שאני אזמין את השולחן הזה, את הארגז הקטן הזה, מה הגובה שהוא יזמין? איזה גובה? 50. מה אתה אומר, איזה גובה הוא יזמין? 56. מצוין, נכנסתם לשק וסגרתם על עצמכם, חזק וברוך. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כותב הפרי מגדים, כותב הפרי מגדים שהגובה שדיברנו נמדד בשלהבת של הנר, לא בגובה של השרפרף. הרי אתה יכול ללכת להביא את השולחן הזה בגובה 56 ולהביא חנוכיה של חצי מטר, אז זה כבר יהיה לך. יש אצל האדמו"רים, ראית האדמו"רים, יש אדמו"רים צדיקים, התלמידים שלהם קונים להם חנוכיה בגובה של בן אדם, משהו, חבל לך על הזמן. עכשיו מה, הוא ייקח את זה, ישים את זה על 56 סנטימטר, זה ייתקע לו בתקרה. מה 56 סנטימטר? זה לא יחזור שום דבר. אז אומר הפרי מגדים, הגובה שאמרנו, 10 טפחים, זה השלהבת. לכן, לפני שאתה הולך להזמין את הארגז הזה, תראה מה הגובה של החנוכיה שלך, כמה תופסים הנרות, איזה גובה נמצאת השלהבת, תוריד את כל זה ואז תזמין את השרפרף כדי להעמיד את החנוכיה עליו. הבנת? אני את זה הבנתי. מה עם החלון? אבל החלון מתחיל רק מאיזה... אומר המגן אברהם, מה יעשה בן אדם שהחלון שלו יותר גבוה? הקבלן לא היה ממאה שערים, הקבלן למד במקום אחר להיות קבלן, עכשיו הוא בא עושה חלונות, עושה אדם בסטנדרט יותר גבוה. אומר לו, כבודו, אתה אדם דתי, תעשה חלונות בגובה של 10 טפחים. אומר, תעשה לי טובה, תהיה בריא, אל תערב לי בעבודה שלי. וזה חלון יותר גבוה. אז מה תעשה? אומר המגן אברהם, תראה כמה המצווה של הפרסום מניסה גדולה וחשובה, שאם החלון הפונה רשות הרבים יותר גבוה, תוותר על הגובה של 10 טפחים. יותר מזה הוא אומר. כתוב בהלכה, שאם אדם יש לו פתח הפונה רשות הרבים, מה אמרנו? שם בפתח הפונה רשות הרבים, נכון? איפה שם? מזוזה בצד ימין וחנוכיה בצד שמאל, והוא נכנס עם הטלית קטן והחוט המשולש לא במהרה ינתק. הוא מסובב במצוות, יש לו מזוזה מימין, חנוכיה משמאל וטלית קטן עליו, מסובב במצוות. בא אחד אומר, כבוד הרב, אין טלית קטן. מה התשובה? תקנה.
מה זה, מה אין תלית קטן? אז עד רבה, בחנוכה תתחיל, שים תלית קטן, הנה אתה מסובב במצוות, מזוזה מימין החוק הזמן, והתלית עליך אתה מסובב במצוות. אז זה עניין לשים את המזוזה בפתח הפונה לרשות הרבים. אבל אם הוא אומר לך, תשמע, בצד של הפתח הפונה לרשות הרבים, אני יש לי פה שכן אחד או שניים, כמה אנשים יעברו פה? לא יראו את זה. אם אני מדליק בחלון הפונה לרשות הרבים, בוא, כל הזמן, מכוניות, אנשים עוברים, כולם רואים את החנוכיה, הפוך, אפילו מקבל טלפונים, תשמע, החנוכיה שלך, מה זה פה, בכל האזור, היא הכי בולטת מכל החנוכיות. יופי, אז קיימתי משרד, נזו מניסה, יפה. אז במקרה כזה, איפה ידליק? לא בפתח הבית, ידליק בחלון הפונה לרשות הרבים, כי שם מתפרסם לו הנס. אומר המגן אברהם, רגע, איבדת את המזוזה מימין ועיני חנוכה משמאל מסובב המצוות. איבדת את הגובה של 10 טפחים, ואתה הולך להדליק בחלון? התשובה היא כן. אפילו אם לא יהיה לך את המסובב במצוות, ואפילו אם הגובה לא יהיה, אבל הפרסום הניסה יהיה יותר גדול שמה, אומר המגן אברהם, הפרסום הניסה קודם לכל הדברים האחרים. קודם כל תפרסם בנסה ברשות הרבים. אפילו אם זה בא על חשבון שזה לא בפתח, זה לא כנגד המזוזה. אפילו אם זה בא על חשבון שזה יותר גבוה מ10 טפחים, אפילו הכי, תדליק את זה במקום שמפרסם את הנס הכי הרבה לבני רשות הרבים. תראו כמה הפרסום הניסה יש לו משקל כבד בנושא של הדלקת הנרות חנוכה, וכך צריך באמת לעשות. תחפש את המקום שמפרסם את הנס הכי הרבה, ושם תשים את החנוכיה ותדליק. אם אתה כבר מדליק בפתח, אז כבר אמרנו, באמת תשים את זה מול המזוזה, תשים את זה בגובה של 56, השלהבת תהיה בגובה 56, שם קיימת את המצווה בעידור, וגם מהצד הזה, אם יש לך פרסום מניסה רשות הרבים, הרווחת את כל התקנות של חכמים במצוות נר חנוכה. אז זה רבותיי, לגבי המקום של הדלקת הנר. מה הזמן של הדלקת נר חנוכה? מתי מדליקים את נר החנוכה? אומרת הגמרא במסכת שבת דף כ"א עמוד ב', אומרת הגמרא, מצוותה משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. כך כתוב בברייתא. הגמרא רצתה להוכיח מהברייתא הזאת שמצוותה משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק, שכבתה זקוק לה. היה שאלה בגמרא, כבתה זקוק לה או כבתה זקוק לה? אם אדם הדליק את החנוכיה, הדליק אותה כהלכתה עם כל פרטיה ודקדוקיה, הכל היה בסדר, פתאום בא איזה רוח וכיבתה לו את זה, או בא איזה ילד, לא יודע מה, פתאום העיף איזה כדור, חיבה לו את החנוכיה. עכשיו הוא שואל אותך, אני חייב לחזור להדליק את זה או לא? זה היה שאלה בגמרא, כבתה זקוק לה או כבתה זקוק לה? ניסתה הגמרא להוכיח את זה מאיפה, מהברייתא הזאת. מה כתוב בברייתא הזאת? מצוותה משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. רואים שבמשך כל הזמן הזה צריכה להיות דולקת, משמע כבתה זקוק לה. אומרת הגמרא, לא, אין ראיה מהברייתא הזאת. למה? אין ראיה. אומרת הגמרא שאתה לא יכול להוכיח מפה שכבתה זקוק לה. למה? תירוץ ראשון, אמרה הגמרא, היא לא הדליק מדליק, והנה מי לשיעורה. תירוץ ראשון, אומרת הגמרא, על מה שכתוב בברייתא, שזה הזמן שאתה יכול להדליק את החנוכיה. מי? מי יצא את הכוכבים עד שיראה רגל מן השוק, חצי שעה זה הזמן. אז כאן אתה יכול להדליק, יותר מזה אפשר להדליק. אין אמיר שיעורה, שהשיעור של השמן שצריך לשים בחנוכיה, זה מה שכתוב בברייתא, משתשקע החמה עד שיראה רגל מן השוק. כמה זמן? זה חצי שעה, כמו שכתב הריף, חצי שעה, זהו, זה הכמות של השמן. השני תירוצים הסבירה הגמרא על הברייתא הזאת, או שזה אומר לך את זמן ההדלקה, או שזה אומר לך את כמות השמן. כך למדו התוספות, התוספות למדו ככה את הגמרא, אבל הריף והרמב״ם לא למדו ככה את הגמרא. הריף והרמב״ם הבינו ששני התירוצים האלה של הגמרא הם תירוץ אחד. מה שהגמרא אמרה, תשים לב, הגמרא אמרה שאי לא הדליק מדליק, ואי נמי לשיעור, יש שם אביו, ואין אמי לשיעורה, וגם השיעור.
זאת אומרת, מה שכתוב בברייתא, משתשכח חמץ יכלה רגל מן השוק, זה זמן ההדלקה וזה שיעור השמן. אומר המגן אברהם, וכך כותב הפרי חדש, בדעת הרמב״ם והריף, שמרן הביא אותם להלכה בסימן תפרש עין ב', מה הגדר של ההדלקה? המצווה עליך להדליק את החנוכיה בצאת הכוכבים ולשים שמן לחצי שעה, זה המצווה. אם באת מאוחר קצת, איחרת 5 דקות, אומר הפרי חדש, אז עכשיו תדליק את החנוכיה, אבל אתה לא צריך לשים שמן לחצי שעה, שים שמן ל25 דקות. באת אחרי 20 דקות, אז תשים שמן 10 דקות. באת אחרי 25 דקות, שים שמן ל5 דקות. באת דקה לפני סוף הזמן, שים שמן לדקה. באת אחרי שנגמר הזמן, נגמר השמן, נגמר המצווה, שלום וחג שמח. גמרנו, המצווה של הלילה נגמרה. אומר לו, מה נגמרה? אני הייתי אנוס, נתקעתי בפקקים, אני לא יצאתי להגיע, אני מבין אותך, אין בעיה. אבל הלילה, הזמן של המצווה, עבר, זהו, נגמר, הלילה נגמר. אומר, מה נגמר? אני מדליק, אני לא מעניין אותי, אני מדליק. אומר הרמב״ם, תדליק, אין לי בעיה. אתה כאילו מדליק נרות חנוכה בט"ו בשבט. הלילה נגמר, המצווה של הלילה נגמרה, עבר לך הזמן. ברגע שעבר חצי שעה מצאת הכוכבים, עבר לך הזמן. אתה הלילה לא יכול כבר לקיים את המצווה. אתה בא מחר בלילה לקיים את המצווה, הלילה המצווה עברה, זהו. כך לומדים הריף והרמב״ם את הסוגיה של הגמרא. ומרן הביא אותם להלכה, מרן הביא אותם להלכה בסימן תרע"ב סעיף ב', ככה הוא פוסק. אבל התוספות לא למדו ככה. התוספות אומרים, יש פה שני תירוצים בגמרא. תירוץ אחד אומר שבברייתא כתוב את האילו הדליק מדליק, שזה זמן ההדלקה. תירוץ שני אומר, לא, זה לא זמן ההדלקה, זה כמות השמן, זה כמות השמן. ומתי אני אדליק? כל הלילה. כל הלילה. כל הלילה, אתה יכול להדליק כל הלילה. אומרים התוספות, נו, יש שני תירוצים בגמרא, לפי איזה תירוץ הולכים? אומרים התוספות, בגמרא לא כתוב איזה תירוץ עיקר, הראשון או השני, לכן, לכתחילה, מודים התוספות שאתה צריך להדליק את החנוכיה בצאת הכוכבים או בתוך החצי שעה הראשונה, זה ודאי שהם מודים. אומרים לך, אבל בדיעבד, אם אתה איחרת, כיוון שיש עוד תירוץ בגמרא, והדלקת נר חנוכה זה דרבנן, כשיש שני תירוצים מה אומרים? ספקא דרבנן לכולה, ספקא דרבנן לכולה, אתה יכול גם להדליק יותר מאוחר. אם לא הדלקת בהתחלת הלילה, לא הדלקת בחצי שעה הראשונה, אתה יכול להדליק גם יותר מאוחר. מאיזה דין? ספקא דרבנן לכולה. אומר המהרש"ל, אם כל ההדלקה שלך מאוחר בלילה היא מבוססת על ספקא דרבנן לכולה, ספקא דרבנן לכולה זה תדליק, אבל אתה יכול לברך על ספק? אתה יכול לברך? אפשר לברך על ספק? אפשר לברך על ספק. אתה לא יכול לברך על ספק. לכן אומר המהרש"ל, גם התוספות שהתירו לך להדליק יותר מאוחר, הם התירו לך להדליק מדין ספקא דרבנן לכולה, אבל לברך הם לא התירו לך לברך. וככה כותבים כמה אחרונים, והגאון רבי יוסף ידיד, שהיה מגדולי הדיינים בירושלים לפני 60-70 שנה, הוא כותב בספר שלו שככה הלכה, שאם באת מאוחר ואתה מדליק, אתה מדליק בלי ברכה, כי כל היסוד שלך זה ספקא דרבנן לכולה. מרן הרב עובדיה יש לו תשובה על הנושא הזה ביחווה דעת חלק ג', שם הרב דן בשאלה כזאת. אומר הרב, בא אדם ושואל אותך, שמע, אני לא יכול להגיע הביתה בשעה כזאת, מה זה, בשעה 5 זה צאת הכוכבים, אני צריך להגיע בשעה 5 עד 5:30, אני לא יכול להספיק להגיע, אני אגיע מאוחר, לא אספיק להגיע בזמן הזה. אומר הרב עובדיה, אשתך בבית? וכן, אשתי בבית. אומר הרב, אישה גם מצווה בנר חנוכה, אז מה עכשיו יותר טוב? שאתה תחכה עד שתגיע מאוחר ותדליק בעצמך, או
שתגיד לאשתך שהיא תדליק בזמן, ואומנם אתה מפסיד מצווה בו יותר מבשלוחו, אתה ממנה שליח, אבל הוא מקיים את המצווה בידו, הוא מדליק את החנוכיה בזמן. כותב שם הרב עובדיה בחווה דעת חלק ג', היות וזה מחלוקת גדולה אם אתה יכול לקיים את המצווה אחרי שעבר חצי שעה וכבר אתה מגיע מאוחר בלילה, יותר טוב שתגיד לאשתך שתדליק בזמן מאשר שתבוא אתה בעצמך ותדליק יותר מאוחר. תראו כמה זה חמור רבותיי. אליבא דאריף והרמב״ם, אחרי שעובר הזמן הזה זה נגמרה המצווה, נגמרה המצווה, זהו, אין לא ספק דרבנן לכולה ולא כלום, המצווה נגמרה לשיטתם. רק לפי התוספות אתה מקיים את זה בדין ספק דרבנן לכולה. אבל אומר הרב שלהלכה ולמעשה גם אדם שהגיע מאוחר, אפילו הגיע מאוחר מאוד, הוא הגיע מאוחר, אומרים לו שידליק עם ברכה. ככה מנהג, המנהג הוא שגם מי שבא מאוחר מדליק עם ברכה, אבל תראו לכמה בעיות הוא נכנס. קודם כל לפי הריף והרמב״ם הלכה לו המצווה של הלילה, רואים מבחינתם המצווה של הלילה נגמרה. לפי התוספות שהתירו לך גם לשיטתם זה רק מדין ספק דרבנן לכולה, זה לא המצווה המיודרת, וגם על הברכה זה לא כזה חלק שמותר לך לברך, נתיר לך לברך אבל זה לא כזה חלק. לכן רבותיי, כל אחד יודע את זה מראש, אתה יודע מתי עומד להיות חנוכה. חנוכה זה בקפה בכסלב, תסתכל בלוח מה יוצא התאריך, קפה בכסלב, אל תתפלא, זה התאריך של חנוכה, כן? אתה כבר יודע, ואתה תתכנן את עצמך מראש שבלילות של חנוכה בשעה 5 אתה בבית, אתה בבית, החנוכיה מוכנה ואתה מדליק את החנוכיה בזמן. רבותיי, זה לא פשוט. הגמרא אומרת הזהיר בנר הביין לבנים תלמידי חכמים, שנאמר כי נר מצווה בתורה אור. על ידי שאדם זהיר בנר של מצווה זוכה לאור של תורה, הביין לבנים תלמידי חכמים, לא על כל דבר מקבלים את השכר הזה, זה לא כל דבר קטן יהיה לך בנים תלמידי חכמים, זה לא פשוט. הזהיר בנר של מצווה הביין לבנים תלמידי חכמים, הדבר הראשון שאתה צריך להיזהר זה שתקיים את המצווה. אם אתה בא ואומר, זהיר בנר תלמידי חכמים, אין בעיה, אני בני נדר מדליק בחנוכה וגם בט"ו בשבט אני אדליק חנוכיה. הלו, בט"ו בשבט אוכל פירות, בט"ו בשבט אין חנוכיה. אומר לו, אני רוצה להיות זהיר בנר. מה זהיר בנר? אין מצוות נר בט"ו בשבט. לפי הריף והרמב״ם, ברגע שעובר הזמן של החצי שעה, אתה מדליק נרות בט"ו בשבט, זה לא הזמן. אחר הוא בא אומר, כבודו, הרמב״ם, איפה הבנים תלמידי חכמים שהבטחת? אני קניתי חנוכיה מזהב, הבאתי שמן זית זך, מה הכי מהודר שיכול להיות? איפה? מה זה איפה? אם לא הדלקת בזמן, לשיטתם זה בכלל לא מצווה. וגם לפי התוספות, זה ספקא דרבנן לכולה, ספקא דבנים תלמידי חכמים לכולה. מה אתה הולך וזה, אתה עושה מצוות ככה צולעות ואתה מצפה עוד לתוצאות של זה? לכן רבותיי, כל אחד יעשה כל מה שבידו ובכוחו לעשות, להיות בזמן בבית להדליק את החנוכיה. בסך הכל מדובר על כמה ימים, זה לא, הרי יש לנו באמצע השבת, נכון? שבת, ביום שישי אתה בטח לא עובד עד כניסת שבת, נכון? אתה בא קצת יותר מוקדם לבית, מוצאי שבת אתה בבית גם, אז כבר ירדו יומיים, מה נשאר? שישה ימים, שישה ימים אתה יכול להסתדר. גם אם אתה בעבודה תבקש לצאת קצת יותר מוקדם, לא יקרה שום דבר, אולי יורידו לך קצת מהשעות, תמיד אפשר להשלים את זה, אפשר להוסיף את זה. ואם הורידו לך, בסדר, הורידו לך במשך השבוע הזה של חנוכה שעתיים כל יום מימי העבודה שלך, זה לא שווה לך את המצווה? זה לא שווה לך להדליק נר חנוכה בזמן? זה שווה, זה לא יאומן. אתה רואה אנשים בזמן של ההדלקה מסתובבים בסופרים, הולכים לפה, הולכים לשם, מטיילים, הולכים לבקר את הדודה, לבקר את הסבתא, אתה אומר לו, לך באת, תדליק נר חנוכה. אומר לו, כבוד הרב, אנחנו מדליקים בתשע. למה? אחותי צריכה להגיע אלינו, סבתא שלי צריכה להגיע גם כן, האיש שמכינה את הספינג'ים עוד לא הספיקה להכין את הבצק, היא עוד לא עשתה זה, מה, אני לא מבין, מה הדברים האלו? תדליק נר חנוכה בזמן, מה אתה מסתובב ברחובות? תדליק נר חנוכה בזמן.
תאכל ספינג'ים ב-10 בלילה, אין לי בעיה. תעשה מסיבת חנוכה ב-12 בלילה, גם אין לי בעיה. אבל תדליק את החנוכיה בזמן. לכן כל אחד ידאג, רבותיי, בימי החנוכה, להיות בזמן בבית להדליק. להגיד לאישה שתדליק את החנוכיה, זה לא כל אישה מוכנה לזה. יש נשים צדקניות, אתה אומר לשמי, הרב עובדיה אמר, אם אני לא בא, תדליק עד את החנוכיה. אומרת, שתבח שמו לעד, זכיתי בעוד מצווה, איזה יופי, ברוך השם, מדליקה, רוקדת ליד הנרות, רבנו, הכל מסתכל, יפה מאוד, הכל טוב. ויש אישה, תגיד לה דבר כזה, וואו, מה התעשר? תגיד לה, מה, אני אישה אלמנה? מה זה הדבר הזה? אמא שלי אמרה לי דבר אחד, נר שבת של האישה, נר חנוכה של הבעל, ואתה לא יכול לחלוק על אמא שלי בחיים. ככה היא פסקה, זה מה שיהיה. תבוא, תדליק אתה. אומר לה, אבל תשמעי, לפי הריף והרמב״ם זה מאוחר, נהיה בעיה. רק לפי התוספות, אומרת, לא ראיתי את הריף אף פעם וגם לא את הרמב״ם. ותוספות לא שמעתי עליהם, תעזוב אותי מהם. אני, אמא שלי אמרה, זהו, זה הלכה. תבוא, אתה תדליק. נחכה לך, מה הבעיה? תבוא ב-10, נדליק. למה אתה ממהר? אין בעיה. זה לא פשוט, רבותיי. בוודאי לא לפגוע בשלום בית. לא לפגוע בשלום בית. אבל תראו כמה זה חשוב להיות בזמן בבית, להדליק את החנוכיה. ולא רק אתה. תדאג שכל בני הבית יהיו בבית. תדאג שאשתך תהיה, תדאג שהבנים יהיו, הבנות, שכולם יהיו. בזמן הדקת המצוות זה חשוב שכל בני הבית יהיו. ישמעו את הברכה, יראו את הדקת הנרות, יהיו שותפים לעשיית המצווה. מה זה נר חנוכה? נר חנוכה, נר איש וביתו. כל בני הבית שלך להיות שם איתך. לא, זה נמצא פה והוא נמצא שם וכל אחד באיזה פינה אחרת. תגיד לכולם, תגיעו בשעה 5 בבקשה, תהיו בבית, מדליקים את החנוכיה. אתה יכול, איך אומרים, משהו ליצר הרע. תגיד להם שמו, תגיעו, ביום אחד יהיה קרמבו, יום אחד יהיה סופגניות, יום אחד אני אביא לכם הפתעות, יום אחד אני אביא לכם קוסם, יום אחד אני אביא לכם מה, תביא להם כל יום משהו. יום אחד אביא לכם את סבתא, כן, השאלה מאיפה הוא יביא אותה, אבל בסדר, העיקר שהיא תבוא, איך שאומרים, אבל תעשה להם דברים שירצו לבוא, לא יודע מה, תמצא דרך רבותיי. צריכים שבני הבית יהיו שותפים במצווה. לא יודע את המצוות לבד בעצמך, אחר כך אתה מתפלא. מה קורה איתם, מה קורה איתם? אין להם ריח של מצוות, אין להם ריח של קדושה, אין להם של ריח של... אז מה אתה מתפלא? צריכים להיות איתך ליד הדלקת הנרות, תודיע להם, בבקשה, תהיו בזמן, רוצים להדליק את החנוכיה בזמן. אחר כך, לחיים טובים ושלום. אבל להדליק בזמן. אם רוצים להדליק לפני הזמן, אי אפשר. תשימו לב, רבותיי. אומר מרן הרב עובדיה שבבית הכנסת לפני תפילת ערבית מדליקים את נר החנוכה, אבל אם הגיעה שקיעה, לפחות שקיעה, לא צריך צאת הכוכבים, אבל לפחות שקיעה, שיהיה שקיעת החמה, ידליקו את הכנסת, מדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת עם ברכה, מברכים את הברכות בבית הכנסת כמו שלכם בבית, ככה נהגו להדליק בבית הכנסת עם ברכה. מה יהיה אם זה לא בית הכנסת? זה מקום, איך אומרים, עשו בר מצווה, עשו איזה מסיבת חנוכה, עשו ככה, ולברך. עכשיו, תדליק לחנוכה עם ברכה. על הבית הכנסת עצמו, יש דיון גדול בפוסקים. הרי זה לא בית של אף אחד. אתה אומר, נראה שהוא ביתו, זה לא בית. אז מה? אבל עוד נגיד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, בסוף אני אתבלבל, אני אתחיל להגיד כמוך, עבודה, בית ספר, בית ספר, עבודה, עבודה, בית ספר, ומה יהיה? הם לא יודעים אפילו מה אתה רוצה מהם. הם גמרו בית ספר מזמן, לא יודעים לכתוב. מה, בית ספר, בית ספר. אז עכשיו השאלה היא, האם אפשר באמת להגיד שיברכו? מצד אחד, מה כל הרעיון? פרסומי ניסה. הוא אומר, תשמע, בית הכנסת, כמה אנשים היו פרסום הנסה? 50? יש פה אולם עם 600 איש. מה, איפה הפרסום הנסה יותר גדול? מצד שני, אנחנו יכולים לקבוע כללים של פרסום הנסה. מה שתקנו חכמים. תקנו, נראה שהוא ביתו. זה לא ביתו של אף אחד. זה מחלוקת גדולה באחרונים. מרן הרב עובדיה יש לו תשובה על זה ביחבי דעת, ביביע עומר חלק זין. שם הרב כותב בלשון הזה. שאם יש מסיבות חנוכה או בר מצווה או איזה מקום, שיש הרבה אנשים ורוצים להדליק שם נר חנוכה עם ברכה, מי שמברך יש לו על מי לסמוך. זה הלשון של הרב. מי שמברך יש לו על מי לסמוך. עכשיו אני שואל אותך,
אתה רוצה לברך במקום כזה שיש לו על מי לסמוך? אני הייתי אומר למישהו, תסמוך אתה. למה אני צריך לסמוך? תסמוך אתה. אומר מה, תסמוך אני? שהוא יסמוך. מה אתה רוצה ממני? זה לא חייבים לברך, אפשר להדליק בלי ברכה. מי שמברך יש לו על מי לסמוך. אז לכן, בכל מיני מקומות כאלה שיש מסיבות ודברים כאלו, אפשר להדליק בלי ברכה. מי שרוצה בכל זאת לברך, כמו שאומר הרב, יש לו על מי לסמוך. היה פעם בצבא, באחד הבסיסים, היינו שם בשיעור, ואז בא אליי אחד, אומר לי, הרב, עשו פה מסיבת חנוכה, ביקשו ממני שאני אבוא, ידליק שם נר חנוכה. מה אני אעשה? אני אברך או לא אברך? אמרתי לו, יש לך על מי לסמוך, כמו שהרב אומר. יש לך על מי לסמוך, דרך. אחר כך התקשרו אליו, אמרו לו, תשמע, אנחנו הקדמנו את המסיבה, בלילה זה לא מסתדר, פה החבר'ה רוצים ללכת לכל מיני מקומות, לא מסתדר להם. הקדמנו את המסיבה לשלוש בצהריים. שלוש בצהריים, מה את נגענו כך שלוש בצהריים? עכשיו שצהריים בכלל זה לא זמן שהדקה נר חנוכה. אמרו לו, לא, אנחנו חשבנו על זה, בגלל זה עשינו את המסיבה בקולנוע שיהיה חושך ויראו את הנרות. סידרנו, ופתרנו את הבעיה. והוא אומר לי, הרב, מה אני אעשה שם? אמרתי לו, מה אתה עושה? אין לך על מי לסמוך. בשלוש בצהריים אתה רוצה לברך נר חנוכה? מה עשה? הלך לשם, לקח את הנרות, ואמר להם לשם יחוד קדושה וחוד שנצא לקרוא כל מיני פסוקים. אחר כך התחיל להדליק והתחיל לשיר להם. הנרות הללו אנחנו מדליקים הלאה. ואמר להם כולם, נו, תשתתפו. השתתפו איתו ביחד והכל, ושרו מעוד צור ישועתי, וגמרו, באו אליו ואמרו לו, תשמע, עשית הדלקה כל כך יפה, מהיום והלאה כל שנה אתה מדליק לנו. לא שאלו אותו איפה הברכות, איפה שהחיינו, איפה מה, איפה, הוא לא ברוך השם, עשית את זה מאוד יפה, אתה כל שנה תבוא תדליק לנו את נרות החנוכה, שתבח שמו ויתעלה הדרו. טוב, החכם עיניו בראשו. מה אתה יכול לברך? בשלוש בצהריים אפשר לברך? זה לא הזמן. אז לכן, תשימו לב, גם כשאומרים יש לו עמי לסמוך, זה צריך להיות זמן של הדלקה. אבל אם זה לא זמן של הדלקה, מה שייך לברך על דבר כזה? ממילא, כל אחד יראה באיזה מקום הוא נמצא, באיזה זמן הוא נמצא, שהעיקר הגדול, רבותיי, להגיע הביתה בזמן ולהדליק. לכל הפחות, תתאמץ שכשאתה מדליק, זה בתוך החצי שעה לצד הכוכבים. לא לאחר את החצי שעה מצד הכוכבים, שאז כבר אתה נכנס לספק גדול אם אתה בכלל מקיים את המצווה, וגם לגבי הברכה. נכון שנתיר לך לברך, אבל זה לא כזה חלק. הברכה, אחרי שעובר חצי שעה מזמן ההדלקה, אז כל אחד יחשבן את הזמנים שלו, את כל מה שהוא עושה, כדי לדעת שהוא נמצא בבית בזמן עם המשפחה שלו, מדליק את הנרות כמו שצריך. בלי נדר, בשיעור הבא, רבותיי, אנחנו נדבר על דיני אורח, אחסנאי. הרבה פעמים קורה שבחנוכה הולכים להתארח בבתים של אנשים, זה הולך לחבר שלו, הולכים להורים, הולכים למשפחה, מתארחים אצלהם. אחסנאי זה דין מיוחד, אורח זה דין מיוחד בנר חנוכה, יש הלכות מיוחדות לאורח, יש כללים מיוחדים לאורח. בלי נדר, בשיעור הבא אנחנו נדבר על הדינים של אחסנאי בימי החנוכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חננא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתגדל שמים אסכים ואורי וכי שתעדי ואתה אתם ביוכל אדם ואתם ילדן העולם ובכל ענה וחזר מחמיד ומחמדה חדש חנאו והרעי ומחמדו אמין ואין שלנו ואין שמיע חיים וסברה ושעה וחנה וסברה ובכל עבודה וסברה וחנה Thank you.
שניים.